תעבדו כאן, אתם מתקדמים. הנה, הנה אילונה, הנה, הנה אילונה. טוב ערב, אין הסרב בשביל גורל, בואי נה, מהר, נפשין. נפשין? צריך לשים נפשין. קודם מקדשים. עופר. הנה, הנה הכוס של ליאון, איפה תומר? הראיתי לך קודם. לא, לא, אמא, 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 תביא לי כבר של ליאון. וצריך להכיר במקום לשבת גם, כי הוא יבוא. איך זה שהוא יכול לבוא לכל המקומות באותו זמן? כי אין מגבלה בעולם הרוחני של זמן תנועה ומקום. אין מגבלה. זה כמו בברית מילה, עושים כיסא ליד תל אביב, ויש באותו זמן הרבה בריתות, הוא יכול להיות בו בזמן בכל המקומות. אז... יש כיסא במילה. יש לו את כל הסברות. למי כיסא? יא נביא, תביאו את הברות. רגע, תרשמי בפתק על הקורסה. וקצת תפתחי את הדלת. אבל אם הייתי איתה, מוכן לבוא. למה? יש חור המנעול. אני לא צריך לפתוח את הדלת. כל הזמן? לא, תשמע, שם איתנו, למה? ואז נכנס, תזכרי, יאו, תשאירי פתוח. עכשיו, למה דווקא לידך שאני אבין? כי צריך לדעת. כי אני שומר של אף אחד לא אישי. הוא לא אוהב לשם כבר. למה אתה שם אותו מתחת לשולחן? זה במקום לבוא, אם כבר תן את הכיסא שלך, אני משענת. לא, שמת אותו בלי משענת, וזה אליהו, לא תלך להגיד מישהו. אין לו מגבלות פיזיות, הוא יכול גם לא לשענת. וקדישנו במצוותיו, ותתן לנו אדוני אלוהינו באהבה מורדים לשמחה, חגים וזמנים לששון את יום חג המצוות הזה, זמן שרבנו באהבה נקרא קודש ומצוותיו. דיבנו בחרת ואוכלנו וקידשת כל העמים, מורדי קודשך באהבה ורצון לשמחה וששון, הנחלתנו ברשות אדוני מקדש ישראל והזמנים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מאורי האש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום שביעי לששת ימי המעשה, בין קדושת שבת לקדושת יום טוב. הבדלת, ואת יום השביעי מששת ימי המעשה, קידשת, הבדלת וקידשת את עמך ישראל
בקודשך, ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שחיינו והגענו והגענו לזמן הזה. כל אחד יחשוב עליך, מה הוא רוצה לשפר בשנה? בריאות, רק מצרים. וכוס. מחמאה, תהיה אחלות, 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 תהיה אח
חכמים אומרים, ימי חייך, העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך הוא, אתה תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. כנגד ארבעה פרקים דברי תורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד שם, אחד שומר ידיצור. זה דבר זה, וזה פעם שעברה אצלו. חכם מה הוא אומר? מה הקדוש והמציא לבחורים לשם ואדוני ואף אתה. אמרנו, הלכות פסח, אם נחתרים לפסח ומחת, רשע, מה הוא אומר? מה הרשע, עבודה הזאת בכלל, לכם ולא לא. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כבר הביתה. היום זה ככה, אני לא יודע. ננסה לך לפני שנתיים. לאורך של הבית. מה? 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 מ
לברכה מיוחדת. ברור. מה הוא אומר? איפה לברכה? ניר. ניר, חיים, תראה לי. זה רק העוצר, ברור. מאיזה מצב? אבא, איפה זה מרור? ואוכלן בבת אחת לקיים מה שנאמר על מצות ומרורים יוכלו. מה? מה? רק שולחן רגע, מה אתה אומר? זה המושל, אתה מקשיב לי? תצלם.
את מסבירה לצופים מה זה? לא, אתה תסביר. למה את לא מסבירה להם? את מצלמת. שלום הצופים. כן. אנחנו על שפת הכנרת. בדרכנו ל... בדרכנו למושב בית הלל. מה שומעים ברקע? ליין אוריצ'י? ליין אוריצ'י. משהו כזה. הנהג שלנו, חברמן, הוא ייקח אותנו למושב. אני את הכנרת. הנה הכנרת, כנרת. זה הפריחה של האביב, אנחנו רואים את חוף גינדל, בונגלוס ונופש. מי לא אומר ראו? מה הגדו? לא, אתה אומר, לא נעזיז אותי לא יודעת אם בן או בת, אבל קל על הלבת. בטח שזה כואב להן, אני יודע שהיא בוכה. היא בוכה? אני שומע את הזה. אוי, היא קראה את זה לבד. בן! רגע, היא קראה את חבל... כבר הוא קם לכם. מיתר. רואי, מיתר, איפה אבא? איפה אבא, מיתר? הנה אבא. נממה.
אחד כל פעם? שלוש קודש פעם אחד תמיד. אחד. לא, שתיים, שתיים, שתיים נשים. לא הכל אחד אחד. יש שתיים, שתיים ביחד. אה, שתיים שמודו ביחד. איך מדברים? תאומים? תאומים. איפה זאת שילדה? איפה האמא? לא את הדבר, יש רק חצי יום ומתי יש נקות איתו ביתר יש לי יום אחד לא קרלו? קרלו? לא, עכשיו לא שם ביתר